א' ב' מתחיל באלף ונגמר בב'. בעצם כל מילה מתחילה ונגמרת באות. ומה בנוגע לשאר? עם אותיות האלף ב' בונים מילים. האותיות בארמדיל גורמות לנו לומר מילה. אילו אותיות אתם רואים? אילו צלילים אתם שומעים? ברקודה זו מילה ארוכה עם בית יחידה. אם נרטפת את הבטן היא בטח תתבלבל. אבל אם בולבול בולש אחריה, האם היא בולעת אותו בלי בעיה? המילה גילית גורמת לי לגאות בגרון. יום אחד גיליתי גילית גוררת גרעינים למגירה ומתגוררת בגרת גדולה שגילתה בגינה. אם הייתם בוחרים בחיה שונה מגירפה, האם זה היה ג'וק או ג'רביל? יש אותיות שמתחילות הרבה שמות, ויש כאלה שלא תוכלו לנחש. אוקיי, האם דרקון הוא חיה אמיתית? האם דבורה יכולה לעקוץ אותו? האם הוא יכול לפחד מדוב? למרות רגליו הקצרות וגופו הכבד, אין להיפופוטם שום בעיה לצעוד על הקרקע. במים הוא שוקע על הקרקעית ונוחר באוויר. וומבט עלול לחטוף וירוס. הוומבט הוא חיית כיס. הווירוס בכלל לא חי, אבל יכול לעשות את המוות. זיקית היא בעייתית. אנחנו קוראים לשינוי הצבעים שלה הסוואה, אבל בעצם בזכות מצב הרוח היא כמו קוסמת. מבלי לזוז היא נעלמת. ז'ור אקסקווינטלי זה שם בלתי אפשרי לכלב. כותבים אותו באות שבכלל אין בעברית, אקס, וגם אותה מבטאים כמו שין. שור, לא, אקסקווינט, לי. בקיצור, ז'ור. לקרוא למישהו חזיר זו לא מחמאה. לתת שמות זו פעולה יומיומית. אבל לקרוא לאנשים בשמות עלול להכאיב. הטיגריס אינו סתם אריה ללא רעמה. השניים חיים באזורים נפרדים, אבל דומים זה לזה יותר ממה שנראה. יגואר אינו החיה היחידה ששמה מתחיל באות יוד, והציפור הקטנה בשם ירגזית בכלל לא מרגיזה. מה החיה הכי שלכם? יש קרס מרשים מקרניים בשם אוריאל. בזכותם אפשר לחשוב שהוא חייל. לעומתו, הקרן האחת של החד-קרן לא גורמת לנו לחשוב שהוא סוס. מי אהוב עליכם ביותר? הלוויתן או עלינו? חכו, על את האב והלמה עוד ישאלו למה. תנו מקום לממותה. היא כבר מזמן לא קיימת בעולם, מה שנקרא נכחדה, אבל שרידים, העצמות שלה והכל, ענקיים. אפשר כמעט לטעות ולחשוב שהנרואל הוא חד-קרן. אחד מהם דמיוני, והשני חלקמק. כל כך נדיר עד שהוא כמעט בלתי מושג. חד-קרן נראה כמו סוס, אבל הוא חיה דמיונית. אם תשאלו את הסוס, הוא בטח יעדיף רוכב על הגב מגביה גלידה מקשט את פניו. הטלף עוטה קרום שעוזר לו לעוף. הוא ישן בתלייה הפוכה כך שאדם לא עולה לו לראש. לפיל צעדים כבדים וחרשיים. גם בור הפילים כבד והולך עצמאית זמן קצר לאחר הלידה. באדמה אחריו נשארים סימנים גדולים ומרשימים. יש אנשים שצבוע עושה להם צמרמורת. צווחותיו הצרמות נשמעות כמו ויכול להיות שהוא סתם צוחק. צ'יוואווה היא כלב קטן עם מחשבות גדולות. 3 צלילים שאומרים הכל. צ'י אחד של הפתעה, וואו של התפעלות, ועוד אחד שלא יהיו טעויות, וואו. לא רק האות הראשונה משותפת לקנגורו ולקואלה. כמו לוואלבי, גם להם יש כיס, לתוכו קופצים אמורים כשהם מאוד קטנים. רגל היא בכלל חלק של גוף. רברל אבל משתמש בהם כמו אצבעות וידיים. שרדג יכול להיות שם מבלבל מציפור. האותיות החליטו לעוף עם הדמיון כאילו הן אלה שתופסות את הדג. אבל שרדג שולה את הדג, אומר תודה וזבל אותו לתארון. סלב זו ציפור קטנה עם לב רחב. גם הגוזלים קטנים ומתרוצצים במרחב. תרנגול לא הציפור שלו מצייצת. הוא לא עף,
ומה עוד לא? רגע, אבל מה כן? האם הוא מציץ וקורא קוקוריקו? שטויות מתחילות תמיד במקום אחד וממשיכות לשום מקום. אם תרצו להתחיל משהו חייתי, תנו סימן, אולי אצטרף גם אני.